חברים, אנחנו היום עם אפרת אביב, מרצה בכירה באוניברסיטת בר אילן, דוקטור, וגם חוקרת במכון בגין סאדאת, וההתמחות שלך היא טורקיה למעשה. נכון. וטורקיה, נושא שאני כבר עסקתי בו עם דוקטור קידר, ואני חושב שראוי שנקדיש שיחה נפרדת לטורקיה, ואני רוצה שאנחנו נבין מה בכלל קרה בטורקיה, למה קמה תנועה האסלאמית המחודשת של טורקיה, מה הקשר שלה לאחים המוסלמים, לפייטולה גולן. תעשי לנו סדר בכל הבלגן שיש לנו בראש בקשר לטורקיה. בסדר גמור. ננסה, כי המצב בטורקיה לא מסודר, מאוד מורכב לכל אורך השנים. אף פעם טורקיה לא התנהלה בקו אחד רציף, אלא בפרגמטיזם פוליטי, פרגמטיזם ביחס לדת וביחסי חוץ, ולכן קשה לדבר על טורקיה בתוך איזשהו נרטיב או קו אחד. אבל אולי זה מה שיפה בטורקיה, שהיא לא ארץ, היא לא מדינה, היא עולם, היא פשוט עולם שלם. ניתן רקע מקוצר על איך הגענו למצב שהגענו אליו היום, איך אנחנו מגיעים לארדואן, באמת מאוד מאוד בקצרה. האימפריה העות'מאנית נופלת אחרי מלחמת העולם הראשונה, ועל חורבותיה קמה טורקיה המודרנית בשנת 1923, בהנהגתו של מוסטפא קמאל אטאטורק, שהוא אבי הטורקים, מייסד טורקיה המודרנית, הרפובליקה הטורקית, החילונית. וטורקיה, בכדי ליצור או להקים או לייסד בעצם רפובליקה על חורבות 600 שנה של אימפריה, לפחות 600 שנה, מנסה בעצם למצוא את הדרך שלה, לכרות איזושהי אידיאולוגיה על דגלה, להבין לאן הכיוון שלה, מה יהיה הכיוון שלה. ואטאטורק פונה לאור מה שהוא רואה מסביבו ולאור ההיסטוריה וההיסטוריה של הלאומיות הטורקית, הוא פונה למדינות המערב בתור מודל. זאת אומרת, הוא חושב שהאסלאם, שהדת בעצם הובילה את טורקיה למקומות לא טובים, שהדת גורמת לנכשלות, שהדת מחלישה את טורקיה. זאת אומרת, למעשה הוא מנתח את הכישלון במלחמת העולם הראשונה, והוא אומר, הנכשלות שלנו באה מתוך הדת, נכון? לא הייתי אומרת שאת כל הכישלון הוא מייחס לדת, כיוון שגם היה אז כבר משטר הטורקים הצעירים וכולי, אבל הוא טוען שהדת היא הגורם שיוביל לנכשלות של טורקיה, שיחליש אותה, שלא ייתן לה, לא יאפשר לה להתפתח ולהתקדם ולהיות כמו מדינות העולם. עכשיו, כן חשוב לי לעצור רגע ולהגיד שלא מדובר באנטי דתיות או באיזושהי שנאה לאסלאם או רגשות או תפיסות עולם מעין אלה, כי הרבה מאוד נוטים לחשוב שאטאטורק היה אנטי דתי וזה לא המקרה. מה שאטאטורק רצה לעשות זה למעשה להכניס את האסלאם או את הדת במדינה לפיקוח, כלומר שהדת תהיה משנית למדינה, זאת אומרת שהמדינה תפקח על הדת ועל ההתפתחות שלה. ובמסגרת הזאת הוא בעצם יצר את העקרונות הקמליסטיים, שלא כולם קשורים רק לחילוניות, למרות שחילוניות גם כן עיקרון בסיסי בטורקיה, אבל הוא יצר עקרונות נוספים, הביא לשינויים, הוא וחבר מרעב, כן, זה לא רעב, צריך להגיד, רעב, ולא רק, לא רק הוא, לא היה לבד בכל התהליך הזה, בכל ההפיכה הזאת, אבל הוא הניג אותה, ובהיסטוריה הוא נחשב למי שעשה אותה. זאת תנועה מהפכנית, נכון? כן, זאת תנועה מהפכנית לחלוטין, שהובילה את טורקיה למה שהיא היום. זה היה כרוך במחירים מאוד קשים שהחברה הטורקית שילמה, למשל הנושא של הכתיב שעבר מטורקית עוסמנית, כתב ערבי ופרסי, כתב לטין, לאותיות לטיניות, ארגונים ועמותות וכל מיני פאונדיישנס שקמו בשביל לדבר או להסביר את ההיסטוריה הטורקית בגישות חדשות, את השפה הטורקית, וזה היה באמת שלב מאוד מהפכני, שהוא באמת לא התקבל בצורה כל כך קלה. זה באיזשהו מובן זה דומה מאוד לציונות, שגם ציונות שינתה שפה, לא רק כתב
וגם שינינו אידיאולוגיה. נכון, אני מסכימה. ומפה, מכאן ואילך, לכל אורך השנים, יש לנו כל הזמן מין גלים כאלה של עליות ומורדות, של הדת מול החילוניות, של המערב מול המזרח, ושוב, תפיסות שלפעמים באמת מתנגשות בינה לבין עצמן, וזה חוזר או עובר כחוט השני לכל אורך שנותיה של טורקיה עד עצם היום הזה. בשנות האלפיים זה קיבל תפנית. אני רק אציין קודם שכבר לפני כן, ב-96, הייתה כיהן כראש ממשלה ארבקן, שהוא בעצם הנציג של האסלאם הפוליטי בטורקיה, אבל זה היה ניסיון קצר, כיוון שב-97 כבר הורידו אותו מהשלטון, הייתה מיני הפיכה צבאית כזאת, קוראים לזה הפיכה רכה, והורידו אותו מהשלטון, בעיקר בגלל עניינים דתיים, התבטאויות דתיות, ומשם ועד שנות ה-2000, טורקיה בעצם נשארת פחות או יותר בקונפליקט הזה. אבל אז ב-2002, סוף 2002, נובמבר 2002, ארדואן עולה לשלטון. למעשה הוא לא כיהן מיד כראש ממשלה, הוא ישב בכלא, עבדולה גול החליף אותו. והתנועה שלו, המפלגה שלו, AKP, AKP, בעצם עולה לשלטון ומתחילה משהו חדש לכאורה בטורקיה. למה אני אומרת לכאורה? כי קמה מפלגה כשבמצע שלה לא מוזכרת המילה אסלאם. קמה מפלגה עם אוריינטציה מערבית, עם אוריינטציה של ניסיונות להיכנס לאיחוד האירופי, שבאמת חרטה על דגלה את הנכונות או את הצורך בכניסה לאיחוד האירופי, על כל המשתמע, זאת אומרת על כל השינויים שהייתה צריכה להכניס לחוקה ובשטח, כל מה שקשור לזכויות מיעוטים וכולי, זה לא כל כך עבד, אבל הם ניסו, הם שינו עשרות אלפי חוקים, הם שינו בטורקיה בכדי להיכנס לאיחוד, ולמעשה היה נראה שיש לנו כאן מפלגה חדשה, שיש לה כן אוריינטציה אסלאמית, כי כולם ידעו שהמקור של ארדואן הוא בעצם המסדר הנקשיבנדי, נקשיבנדי הוא מסדר סופי, אסלאמי, דתי, לא מאוד סובלני, שהמטרה שלו בשורה התחתונה היא כן לתפוס מקום או לאפשר לפוליטיקה, לאפשר לדת להיכנס לפוליטיקה. וארדואן היה תלמיד של ארבקן, גם כשהוא היה ראש עיריית איסטנבול, אנחנו שמענו אותו בכמה, אגב, גינויים גם נגד ישראל כבר אז, וראינו את האוריינטציה שלו, כולם ידעו מה השורשים שלו, השורשים האסלאמיים שלו, זה לא היה דבר חדש, אבל מה שחדש זה בעצם הניסיון, מה שבדיעבד למדנו, שהיה בעצם הניסיון להשתיק את זה, או לפחות לתת לזה להיות משהו שולי, ולא משהו שמכתיב את המרכז המאמצים של המפלגה, וכך באירופה, למי שזוכר, וגם אני חושבת שבישראל היו קצת יותר חשדנים, אבל באירופה וגם אני חושבת שבארצות הברית קיבלו את התנועה באופן מאוד חיובי, כי אמרו הנה יש לנו כאן מין סגנון של אסלאם טורקי, שזה מושג שבתחילת שנות ה-2000 דנו בו המון, מה זה אסלאם טורקי, מה ההבדל בינו לבין אסלאם ערבים, לא אוהבים לומר שיש הבדלים, אסלאם זה אסלאם, אבל האינטרפטציה והמקור של הטורקים והמסדרים הסופיים, יש לזה מין הבנה אחרת. אני דרך אגב מאוד מבין מה זה אסלאם טורקי, כי אני לא עבדתי אף פעם ולא חייתי בטורקיה, אבל אני הרבה מאוד שנים ביליתי בנסיעות למדינות מרכז אייזיה. כמו נכון. קזחסטן, אוזבקיסטן, טורקמיניסטן, טאג'יקיסטן, כל המקומות האלה, ואני מכיר את האסלאם הזה. האסלאם הזה באמת הוא שונה מאסלאם הערבי, הוא מצליח לחיות בעולמות מקבילים, אני הייתי אומר. זאת אומרת, אתה רואה מסגדים, אתה רואה שאנשים לפעמים מציינים חגים, אבל זה מזכיר מאוד את הישראלים הלא דתיים, הלא חרדים, שכן מציינים. מציינים חגים, אבל עדיין ממשיכים באורח חיים שהוא רגיל לגמרי, ואז אתה רואה מצד אחד מסגדים בכל מקום, מצד שני אתה רואה נשים לבושות בצורה מערבית, זה מתיישב ביחד בצורה מאוד טובה. כן, אז זה באמת מה שחשבו שעומד לקום בעצם, סוג הזה של אסלאם טורקי, אסלאם מודרטיבי, אסלאם מתון. יותר אסלאם שמקבל, ולאורך השנים ראינו שבעצם זה לא כך. זאת אומרת, המטרה של ארדואן לא כך, ותראה מי הם גדולי המבקרים היום של ארדואן בעולם,
בעצם האירופים. זאת אומרת, אני חושבת שהם חשו איזושהי אכזבה מהציפיות שלהם מול התנועה, מול המפלגה של ארדואן. אגב, אני לא יודעת אם זה היה משהו מאוד מכוון לעשות את זה בצורה מאוד שקטה כזאת, ולנסות קודם כל לכבוש את הלבבות, ורק לאחר מכן, לחשוף את האמת. אני לא בטוחה שזאת הייתה הכוונה. יכול מאוד להיות שארדואן התחיל לפחד על המקום שלו, אז הוא השתמש בנשק הדתי או בדמגוגיה הדתית. קשה לנו לדעת כך או אחרת, הדברים השתנו ולא עמדו בציפיות של העולם אולי מול AKP. חלק מהדברים שארדואן עושה באותה תקופה זה בעצם לאמץ את מה שאנחנו קוראים ה-deep state. זאת אומרת, כל אותם גורמים שקשה גם לדבר עליהם כמקשה אחת או כגוש אחד, כל אותם גורמים שהם בעצם בשוליים, וכן יכולים או כן רוצים לתפוס חלק בשלטון, במוסדות המדינה, ואם עד עכשיו הגורמים הללו היו מחוץ לפוליטיקה או לפחות למקומות ההשפעה, הרי שמי ארדואן, ברגע שהוא מחבק את הכוחות הללו, לפחות את חלקם, הדבר מתחיל להפריע וליצור מדינה מקבילה. אני אקח אותנו לנושא של גולן, בדיוק אחרי המשפט הזה, כי מה שעושה ארדואן זה לחבק בעצם תנועות דתיות, שהן אגב מחוץ לחוק, זאת אומרת, מסתרים הסופים, הם מחוץ לחוק משנת 1925, כמובן שאף אחד לא עושה שום דבר עם זה, עד היום הם פעילים מאוד בטורקיה, אם אתה מסתובב באיסטנבול וגם במקומות אחרים, אתה יכול להגיע להופעות של המסדר המבלבי, אותם דרווישים מחוללים, מה שנקרא, שמסתובבים, ויש להם כל מיני טקסים לתיירים ולא לתיירים, והכל פתוח וגלוי, הם לא... רוב המזרים היום בטורקיה הם עובדה ידועה, הם כבר לא מחביאים, אבל החוק עדיין נשאר על כנו. וארדואן מרגיש שהוא צריך באמת לחבק את אותם גורמים, בין היתר תנועות דתיות, בכדי לקבל, לענות על האינטרסים שלו. מה האינטרסים שלו? בין היתר, זה קודם כל למצוא, להרחיב את הכוח האלקטורלי שלו, זאת אומרת שיהיו יותר תומכים, ואנחנו רואים עד היום שארדואן נשען הרבה מאוד על האוכלוסייה הדתית בטורקיה, המסורתית בטורקיה. יש כמובן גם חילונים, סליחה, אבל זה פחות, להרחיב את הכוח האלקטורלי שלו. בנוסף, הוא צריך להחליף את כל המרכיבים שנמצאים בתוך עמדות הכוח, במשרדי הממשלה, במשטרה ובצבא. ואת הצבא הוא כמובן מסרס בשלב, סליחה, ב-2007, בשלב יחסית מוקדם, אבל אז אולי נתעלם מזה כרגע, למרות שהם חדרו, אותם אנשים חדרו, אותם התנועות הדתיות חדרו גם לשם, אבל הם נכנסים כיוון שהוא זקוק לאנשים דתיים, אבל גם משכילים. כי אתה לא יכול לאייש עמדה של שופט, כשאין לך ידע במשפטים, כשאתה לא למדת, אתה לא יכול לאייש עמדות של משרדים אחרים, כשאין לך השכלה. והשכלה היא חלק מאוד בסיסי באידיאולוגיה של התנועה של גולן. ולכן זה התלבש כמו כפפה ליד. גם הצרכים של ארדואן ואקפה, גם הצרכים של אותה תנועה, של התנועה של גולן, שגם רוצה השפעה וגם רוצה להרחיב וגם רוצה כמובן להשליט את האידיאולוגיה שלה. אנחנו כולנו התוודנו לאותו פייטולה גולן ב-2016. נכון. כשבעקבות ניסיון ההפיכה הצבאי שלצרינו לא צלח, הוא פתאום האשימו את פייטולה גולן באחריות להפיכה הזאת, אני לא יודע כמה בצדק, אבל פה פתאום כל הזרקורים, ארדואן יפנה לכיוון פייטולה גולן. נכון. מי הוא אותו חבר סלש אויב של ארדואן? מצוין, הגדרת את זה מצוין, חבר אויב, זה בדיוק העניין. כמו שתיארתי קודם, הם באמת מתאימים אחד לשני כמו כפפה ליד, עד תקופה מסוימת. אחר כך מתחיל איזשהו עימות שמוביל להפיכה. ותכף נדבר גם על ההפיכה, נראה מה באמת היה שם, כמו שאתה אומר, האם באמת גולן עשה את זה, האם ביצע את זה כן או לא, האם הוא אחראי או לא. מי זה בכלל גולן? גולן הוא איש דת. אם תביט בתמונות שלו, אתה תראה איש מבוגר, זקן, הוא צריך להיות בשנות ה-80 שלו עכשיו, אפילו אולי קצת יותר. איש דת רווק. מבחירה, אני אולי אחר כך נדבר על זה גם קצת,
שטוענים שאין לו כלום בעולם, אין לו רכוש, אבל הוא האיש העשיר ביותר בעולם. כי כל דבר שהוא רוצה, גם בסדר גודל של מיליוני דולרים, הוא יכול להשיג בהוראה מיידית. איש באמת אדוק מבחינה דתית, חלק, אמרתי, זה שהוא לא ניסה זה חלק, גם חלק מזה. איש מספר בביוגרפיה שלו, שכשהוא היה ישן בתקופת התיכון שלו, היה באיזושהי פנימייה, הוא היה ישן, הוא מעולם לא ישן עם רגליים ישרות, מעולם לא מתח רגליים בשינה. למה? כי בצד אחד היה חבר שלו שישן איתו בחדר, וכמובן דובר על תנאים מאוד, מאוד לא, לא, לא אופטימליים. מצד אחד היה את ארון ספרי הקודש שפונה למקה. צד שני, אם הוא פונה, הוא פונה לכיוון הכפר שלו, הבית שלו, ויכול להיות שאבא שלו בבית באותו רגע, והוא לא רוצה, וזה יוצר חוסר כבוד כלפי האב, כלפי הספרים, כלפי החבר, וככה הוא טוען שהוא מעולם לא קיפל את רגליו. זה האיש, זאת דמות כריזמטית, אפשר להגיד. עכשיו, במהלך השנים, בוודאי, הוא דמות מאוד כריזמטית, וכמו שאמרתי, גם מאוד אדוקה. אני רק אתן דוגמה, לפני כמה שנים ראיינתי את זלי דה טולדו, שהייתה נספחת תרבות של ישראל בקונסוליה באיסטנבול, ובאותן שנים, אנחנו קצת מקדימים את המאוחר, הייתה פריחה סביב התנועה של גולן. פריחה ברמה ששגרירויות בעולם קיבלו הנחיות, כולל ישראל, אני שמעתי את זה מדיפלומט בכיר, שכדאי לשתף פעולה עם התנועה של גולן. שנות ה-90 אנחנו מדברים. מדברים על שנות ה-90. זאת הייתה השיא של התנועה, העשור עד 97 ואחר כך 99. שוב, אנחנו מקדימים את המאוחר, תכף נעסוק בזה, אבל עד השנים הללו, שנות ה-90, סוף שנות ה-80, שנות ה-90 עד 97-9, שנות השיא והפריחה עד כדגח, כמו שאני אומרת, שהגיעו, שקיבלו, שגרירויות זרות קיבלו הוראה, כולל ישראל, לקבל את, לשתף פעולה עם גולן. ספר לך יותר מזה. אני בעצמי התארחתי בביתו של הקונסול הכללי באיסטנבול. זה היה משה קמחי בזמנו, איש באמת יקר. והם ערכו את לכבודי איזשהו ערב בשל, אני לא זוכרת מה זה, איזשהו פרסום שהיה לי לגבי התנועה של גולן. ובאותו ערב אני הכרתי גם משכילים חילונים ואנשי רוח, אבל גם את האנשים של גולן. ואני מדברת על ביתו של הקונסול הכללי של ישראל. יש לזה, עוד פעם, אנחנו לא היינו לבד. זה קרה גם במדינות אירופה, כי גולן באמת ניסה על כפיו בדיוק באותה תקופה. כן, מדובר באיש כריזמטי, והדוגמה שהתחלתי לומר קודם, לאדיקות שלו היא מה שסיפרה לי זלי דה טולדו, הגיע במסגרת אותו אחד האירועים של גולן, הוא נפגש עם הרב הראשי בקשי דורון, שם בטורקיה, זלי ניגשה ללחוץ לו את ידה, והיא טוענת שהוא לא לחץ ליד, כי הוא לא ילחץ יד לנשים, ולמרות שזה יכול היה ליצור תקרית דיפלומטית וכו', הוא כמובן נתן לאנשים שלו ללחוץ לו את יד כדי שידה לא תישאר באוויר, אבל זה האיש. הוא קריזמטי, הוא נערץ, הוא אדוק, מה שאולי מוסיף לקריזמה שלו, כי הוא באמת חי. תראה, יש המון ביקורות עליו. יש המון ביקורות משמאל ומימין, ושהוא מזייף, ושהוא בוכה בדרשות שלו, בכי דמעות תנין, שזה מזויף. יש המון, אבל אני רוצה להגיד לך שמניסיון האישי שלי, אני עכשיו לא מדברת אקדמית, מדובר באמת באנשים שמאמינים. באמת באנשים שמאמינים, גם באיש, וגם באידיאולוגיה שלו. זה אנשים והם מוכנים לעשות הרבה בשביל זה, והם שילמו המון כסף בשביל להגדיל את התנועה שלהם. איך הוא מתייחס לישראל? מצוין, שאלה מעולה. זאת אחת הסיבות שאני חושבת שגם במדינת ישראל, מעבר למה שקרה באירופה, באמת חיבקו אותו, חיבקו את התנועה. אחת מהעקרונות של האידיאולוגיה שלו, הם ליצור דיאלוג בין דתי. זאת אומרת, לחבר בין נוצרים על הסוגים השונים, על התתי תנועות ואמונות, יהודים, שיעים, אני חושבת, סונים שיעים, אני חושבת שזה קצת פחות העסיק אותו,
אבל עם שאר הדתות זה היה משהו מאוד מאוד פעיל. ולכן הוא גם, היו לו גם קשרים בישראל. אני סתם אתן דוגמה בשביל לסבר את האוזן. בשנות ה-90 הוא שלח את אחד התלמידים שלו, של גולן, להיות פה בארץ. והוא למד פה או עבד פה, משהו כזה, הוא היה פה כמה שנים. הוא ניסה להיפגש עם אנשי מפתח. הוא בעצם ייצג את התנועה של גולן, גם אם לא באופן רשמי. לכל אורך השנים, לפחות עד כמה שאני הכרתי, היה פה נציג לא רשמי של התנועה. הוא גם ניסה, וזאת אחת הסיבות שהוא נפגש עם הרב הראשי בקשי דורון בזמנו, הוא ניסה לפתוח פה בית ספר. שוב, עוד עיקרון מרכזי, חוץ מהדיאלוג הבין דתי, באידיאולוגיה שלו זה באמת העניין של חינוך. אכן נפגש עם הרב בקשי דורון ועם אחרים, הייתה בעצם המטרה שלו להקים בתי ספר. אמרתי שאחת מהעקרונות שלו זה, אם אתה רוצה לשלוט בהמונים, הרעב אותם לידע. החינוך הוא העדיף והוא גם תמך בבניית בתי ספר בכל העולם, יש לו מאות בתי ספר בכל העולם, באוניברסיטאות גם כן, העדיף לבנות את מוסדות החינוך על פני מסגדים. ולכן הוא רוצה גם לבנות פה בישראל, במזרח ירושלים ובצפון הארץ, בסוף זה לא צלח. אבל זה היה הקשר שלו לישראל. וכמו שאמרתי, ישראל תמיד התקבלה בצורה מאוד חיובית בין אנשי התנועה, עד כדי כך שאחרי המאבי מרמרה, אני נפגשתי עם אחד מאנשי התנועה, אני היום לא בקשר איתה. יש בעיה להיות בקשר עם האנשים היום בטורקיה, הרי אנחנו רואים מה עושים למרצה שהיה לו ספר של גולן על המדף, הוא שלח לכלא ולא קצבו את עונשו. חסו לו לישראל, באמת, כמו שאמרנו, כמו שציינו, באמת מאוד חיובי, עד כדי כך שאחרי המאבי מרמרה, אחד מאנשי התנועה אומר, מציין בפניי, שהסיבה להידרדרות היחסים, זה כבר התחיל ב-2012-2013, בין התנועה הגולנית לבין ארדואן, שכמו שאמרתי, התאימו קודם כמו כפפה ליד, היא הנושא של ישראל. זאת אומרת, הוא פשוט משליך את החיבה שלהם, את הקשר לישראל, בהידרדרות היחסים עם ארדואן. עכשיו, זה לא בדיוק חיבה כללית, זה קשור למאבי מרמרה. אחרי המאבי מרמרה, פטולה גולן היה המנהיג הדתי המוסלמי היחיד, אולי בעולם, שבעצם תמך בישראל, שטען שטורקיה הייתה צריכה לברר קודם את עמדת ישראל בקשר למשט, לידע את ישראל לגבי המשט, והתנועה, אנשי התנועה טענו שהוא שילם מחיר בגלל זה. אז היחס שלו באמת מאוד חיובי, למרות שהבקשות שלו כאן בארץ לא קיבלו מענה, לפחות עד שלב מסוים, הם כן הקימו קצת ארגוני תמיכה בפלסטינים, כל מיני בתי תמחוי כאלה ומרכזי תרבות, במזרח ירושלים בעיקר, אבל לא בתי ספר, לזה הם לא קיבלו אישור. התנועה של פטולה גולן היא לא קשורה לאחים המוסלמים? לא. התנועה של פטולה גולן למעשה היא עומדת בצד השני של האחים המוסלמים. וזה עוד אחת הסיבות לפיצול בין ארדואן לבין גולן. כמובן שהסיבה, האינטרסים מאוד פשוטים, מאוד מיידים, אפשר לדבר על זה שעות, זה פשוט לא כדאי. אבל יש גם עניין של אידיאולוגיה. כמו שהזכרתי בתחילת השיחה, ארדואן הוא בעצם ממשיך בדרכם של הנקשיבנדים, אלה מורה ורבותה וארבקן, כמו שהזכרתי קודם, והאחים המוסלמים פשוט מתלבש על זה מצוין, זה שליטה דתית על המדינה, לא שהדת תשלוט לא שהמדינה תשלוט או תפקח על הדת, לא, הדת תכתיב למדינה, המדינה תהיה בעלת אוריינטציה דתית, כמובן שלא תמיד אומרים את זה בפה מלא, כמובן שצריך לעשות את זה, כמו שאמרתי קודם, במובן אחר, לכבוש את הלבבות, קודם להצליח בענייני תרבות וכולי. אולי הדרך היא דומה, אבל אידיאולוגיה היא לחלוטין שונה. כי גם לגולן יש את העניין של לתפוס עמדות מפתח, להשפיע על התרבות. בשנות ה-90 היו להם מפגשים רבים עם שחקנים טורקים, עם שחקני כדורגל טורקים. ממש עיתונאים, היה להם את העיתון שלהם זמן שהמדינה ארדואן סגר להם לפני כמה שנים. אז אולי הדרך של לא באמת לדבר על אסלאם, אולי באמת הדרך. אבל האידיאולוגיה, לפחות לפי מה שהם מאמינים בו, ולפי מה שהם הציגו לכל אורך השנים בספרות של גולן, היא שונה. הם באמת באים עם איזשהו רצון ליצור משהו חיובי.
עוד פעם אני מסייגת ואומרת, יש אנשים שיגידו שזה לא נכון, יש אנשים שלא יאמינו, יש אנשים שיגידו שגם התנועה של גולן בסופו של דבר רוצה לחתור תחת המדינה ולהשליט את הדת. האמת שאנחנו לא יודעים מה היה קורה אם הם היו מגיעים כן לשלטון. נכון, אנחנו לא יודעים. כשהם נמצאים באופוזיציה תמיד יותר ערכים ותמיד יותר... נכון, אבל הם לא הגיעו גם לאופוזיציה, זאת אומרת הם רק עשו את ההפיכה השקטה הזאת שלהם באמצעות כניסה בעזרתו של ארדואן, כניסה לעמדות מפתח. בגלל זה אתה רואה כל כך הרבה שופטים ומרצים וגם חלק מהפוליטיקאים ועיתונאים שכולם כל כך חלק גורשו ופוטרו באלפים, כי לכולם איכשהו הייתה איזושהי נגיעה לגולן. שוב מסייגת, לא לכולם, כמובן שהרבה תפלו עליהם את האשמה הזאת, כי היום להיות מקורב לגולן או אפילו, איך אמרתי, להניח ספר של גולן במדף זה כבר הופך אותך לגולניסטי וזה בעייתי. אז כמובן אתה צודק, אנחנו לא יודעים מה היה קורה, אבל האידיאולוגיה שלה, כמו שהיא נחשפת לאורך שנים, היא אחרת. שים לב לעוד נקודה, שבאירופה מאוד מגנים על גולן, גם בארצות הברית. הרי ארדואן התעקש מול טראמפ להסגיר את גולן. גולן גר בפנסילבניה, הוא אזרח אמריקאי לכל דבר, הוא שם מ-99, בשל סיבות רפואיות, לכאורה או לא, כל אחד ועמדתו, וטראמפ לא הסכים. טראמפ לא הסכים, למרות שזה יצר התנגשויות בינו לבין ארדואן, טראמפ לא מסכים. ואירופה גם תומכת, היום המרכז של גולן, מרכז המחקר החשוב ביותר, חוץ מהמרכז כמובן בארצות הברית, אבל יושב בשוודיה. אחד ממכוני המחקר הפוריים, יש להם אנשי אקדמיה ועיתונאים שעובדים באירופה היום. לא באירופה בארצות הברית, אז זאת אומרת שהם כן, זאת אומרת שאני מנסה לומר שיש בכל זאת, שיש בכל זאת אהדה כלפי התנועה הזאת באירופה, כלפי התנועה של גולן. ככה שאולי, אולי זה יכול לשלול את מה שאמרנו קודם, שאולי באמת יש להם אג'נדה קיצונית ואנחנו לא בכך יודעים. זה לא שולל, אבל אפשר להעמיד זה מול זה. חוץ מהיחס לישראל, מה עוד גורם לפיצוץ, אני לא יודע, זה פשוט כאילו היפוך היחסים בין ארדוגן לגולן. כן, אז זה באמת, כמו שאמרתי, זה נושא מאוד מורכב ויש לו כל מיני השלכות. דיברנו על הפן האידיאולוגי, על השוני האידיאולוגי. יש איזשהו חשש בקרב ארדואן שהגולם קם על יוצרו. ארדואן רוצה להתפייס עם הקורדים. נושא הקורדי, נושא חי ובועט, מאוד מורכב, מאוד בעייתי בטורקיה, עם ארגון טרור שנקרא PKK, ופיגועים רבים, במיוחד בשנות ה-90, אבל לא רק, שארדואן חושב שצריך, שהגיע הזמן לפתור את זה, בזמנו דיברו על אפס בעיות, רצו לפתור את כל הבעיות, הן האזוריות של טורקיה, והן הפנים טורקיות, רצו לפתור גם את העניין הקורדי, ארדואן הגיע לאיזשהו מסע ומתן איתם, ובאמת חתמו עליו לכמה שנים, באמת היה קצת איזשהו שקט, שקט יחסי, וגולן מאוד מתנגד לזה. גם, עוד פעם, לא ניכנס לסיבות, זה יהיה מעמיק מדי וזה מיותר, וגולן מתנגד לזה ומנסה למנוע את זה, וארדואן מתחיל להבין לאט לאט שהגולם, כמו שאמרתי קודם, קם על יוצרו, ושלתנועה של גולן יש אולי יותר כוח ממה שהוא חשב. הוא מרגיש שהוא בעצם מאכיל את החיה, עד שבסופו של דבר היא פשוט את יודעת, תפרק את הזיקים ותקום עליו. אני יכולה לתת לך דוגמה לזה, בכך שגם התנועה של גולן האמינה שיש לה המון כוח. ב-2014 יוצאים לאיזשהו משאל עם, ארדואן רוצה משטר נשיאותי, כמובן שהוא הצליח, ואז מעמידים מולו מועמד אחר, אמר לי אחד מאנשי גולן, אין לארדואן סיכוי להיבחר בתור נשיא. אנחנו לא נאפשר את הדבר הזה. בסופו של דבר הוא כן נבחר. הם חשבו גם בבחירות שיש להם כוח אלקטורלי חזק. זה לא היה, זה לא קרה. אבל התפיסה שלהם שהם יכולים, והם יכולים לגבור על ארדואן, רק מראה כמה שהם היו מרושתים, בצורה כזאת שכמובן אנחנו אפילו לא ידענו, וכמה שהם האמינו
לאור מה שהם כנראה ראו, שיש להם כוח לעשות את, לעשות את הדבר הזה, וארדואן מתחיל לפחד. כי אם זה מתחיל, אם התנועה הזאת מתחילה להשתלט עליי, ואם הם מאמינים אפילו שיש להם כוח, אז העניינים צריכים קצת להיכנס לפרופורציה. והוא מנסה להצר את צעדיהם. עוד פעם, יש סיבות נוספות, כרגע לא נכנסת להם. הוא מנסה להצר את צעדיהם, הצעד הראשון שהוא עושה, זה לסגור להם את הדרסאנלר, זה בעצם בתי, איך אני אסביר את זה? זה מין, לנו בארץ אין מקבילה לזה, אבל זה מין מכונים כאלה, שאמורים להכין אותך לקראת הלימודים באוניברסיטה. מסייעים לך לעבור את הבחינה לקראת הכניסה לאוניברסיטה, וגולן זה היה אחד מהמקורות הכספיים הגדולים של התנועה שלו. צריך פה לציין שמדובר בתנועה שהיא מאוד עשירה, עם הרבה אנשי עסקים שמפרישים מעשר לתנועה, ובאמת מכילה המון אנשי עסקים מאוד חזקים, אגב המון פעילות הייתה להם גם בחלק מהמדינות של הפוסט סובייטיות, לא ברוסיה. הרוסים לא נתנו לזה יד, הרוסים לא נתנו להם לפתוח, נדמה לי שהיה שם אפילו בית ספר אחד, נדמה לי שהם סגרו אותו, הם היו מאוד חשדנים, הרוסים היו מאוד מאוד חשדנים כלפי התנועה של גולן, אבל במדינות הפוסט סובייטיות הם סגרו. התנועה של גולן סגסגה. אמרתי, גם בכל העולם, הם הגיעו לאפריקה ולאוסטרליה ולכל מקום, והם סוגרים להם את אותם דרסאנלר, או את אותן מכללות או מכונים כאלה עבור הסטודנטים, שהיו מקור הכנסה לא מבוטל לתנועה. התנועה של גולן מאוד מאוד כועסת. ככל הנראה, הם משחררים מידע פנימי שהיה להם על הבן של ארדואן, על כל מיני פרשיות של שוחד, של שרים במפלגת AKP, ומפה מתחיל האימות הגדול בין שתי הקבוצות. עכשיו, אני רוצה לציין שהתנועה של גולן די הורידה פרופיל. אני זוכרת שהגיעה לבסה לפני כמה שנים. בסה זה מכון בגין סדאט. מכון בגין סדאט, כן, באוניברסיטת בר אילן, היום בראשותו של אפרים קרש, שמות כדר גם חבר שם שהזכרת קודם, הגיע לשם איש מהמודיעין הצרפתי, אם אני לא טועה, ואני זוכרת שהוא שאל לדעתנו על מה שקורה במזרח התיכון, הוא שאל אותי על טורקיה, ואני אמרתי לו שהתנועה של גולן שאומרת כרגע על פרופיל נמוך, אבל אין לי ספק שתהיה תגובה. אני לא יכולה לומר שחזיתי הפיכה, כי בסיוטים הכי גדולים שלי, או בחלומות הכי גדולים שלי, איך שתרצה, לא ראיתי דבר כזה. אף אחד מאיתנו, אני חושבת, לא ציפה ולא תיאר לעצמו. תמיד היו דיבורים בטורקיה על הפיכה, מ-2011, אבל אף אחד לא חשב שזה בסדר גודל, אף אחד לא חשב שזה באמת אמיתי. הקרקע תמיד רוכשת בטורקיה, זה לא דבר חדש. אבל כן שמתי לב לעובדה שהם באמת שמרו על פרופיל נמוך הזה למשך כמה שנים. הם ניסו פה ושם לנגח את ארדואן, כמובן, הם לא שתקו לגמרי, אבל הם די שמרו על פרופיל נמוך. ואז ב-2016, בום. ניסיון הפיכה מאוד בעייתי מכל הבחינות, אבל מאוד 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 מפתיע. כנראה שזה לא לגמרי הפתיע את המודיעין הטורקי, כי טוענים וזאת אחת הטענות כלפי ארדואן שמאשים את גולן, טוענים שהם ידעו מזה. אז אם ידעתם מזה, למה לא עשיתם שום דבר בשביל למנוע? טוענים שפידן, שהיה ראש המודיעין הטורקי, ידע על זה, קיבל על זה מידע, ולא עשה עם זה שום דבר. אגב, לפי חלק מהמקורות שאני ראיתי, הוא קיבל מידע מהרוסים על היכולות, על האפשרות להפיכה, למיני הפיכה. מה שאני ראיתי במקורות רוסיים, רוסיה בזמן ההפיכה, בתחילת ההפיכה, הצליחה לידע את ארדואן שמשהו קורה. כי הם כנראה ירתו את התשדורות בין היחידות שונות בצבא הטורקי, אבל זה היה ממש בתחילת ההפיכה. ברגע שההפיכה התחילה, אני לא יודע אם הם העבירו משהו לפני זה. עוד פעם, אין לי את כל המידע כמובן. כן, תראה, גם לא כל המידע נכון. מה שפורסם, כן. אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת, אני לא אשת מודיעין, אני לא יודעת בוודאות, אבל לפי המקורות שקראתי, ככל הנראה הם קיבלו על זה, מידע מוקדם מרוסיה, לפני ההפיכה, אם אני לא טועה זה כמה שעות לפני,
אבל אני לא יודעת, עוד פעם, אף אחד מאיתנו לא יודע, אבל האשמות כלפי ארדואן, מתוך טורקיה, מתוך גם האופוזיציה, הייתה, למה לא עשיתם שום דבר עם המידע הזה? איך יכול להיות שלא עשיתם שום דבר עם המידע המוקדם שקיבלתם? מפה לשם, אנחנו כולנו צפינו בחדשות, כולם ראו מה קרה, קוראים לה הפיכה צבאית, כי בעצם התחילה עם הצבא, אבל המטרה שלה לא הייתה מלכתחילה צבאית, המטרה שלה הייתה בעצם, אם זה נכון מה שארדואן אומר, להפיל את ארדואן מהשלטון, ואולי לתפוס את מקומו באמצעות התנועה הגולנית. הגולנים כמובן מכחישים את זה, הם לאורך השנים טענו שאין להם יד בפוליטיקה, הם לא הקימו מפלגה, גם לא כולם מצביעים למפלגות דתיות מקרב הגולניסטים. אני יכול לשאול אותך, אני לא יודע, יש לדעתך בכלל איזשהו ביסוס לקשור את הקצינים האלה, ואני עוד פעם לא מכיר את הקצינים, אני ראיתי אותם כמובן כמו שכולנו ראינו, והם לא נראים אנשים דתיים, בוא נגיד ככה, אחד מחיל האוויר שם, אוס טורקה מילא תאו, היה הרבה שנים גם בארץ, היה נספח צבאי בשגרירות טורקיה פה, לא נראה כמו בן אדם דתי וגם האחרים שם. יש באמת איזשהו קשר בין גולן תנועה שעומד כמנהיג דתי ולבין הקצינים האלה שעל על פניהם לא נראים אנשים דתיים, או שזה סתם ארדואן מאשים את כולם? זאת שאלה מצוינת. אני רק אעיר משהו, שאלה ממש טובה, אבל אני רק אעיר משהו לפני כן לגבי לא נראה דתי. זה ידוע מאוד שאנשי הצבא מטעם גולן שנכנסו לצבא, ולכן היה פחות מידע על זה, היה על המשטרה שהיא ממש רובה לא זו רובה ככולה, אבל היו המון גורמים גולניסטים במשטרה, את זה באמת כתבו על זה ספרים, ואת זה היה יותר קל להוכיח, על הצבא היה יותר קשה, למרות שגם את זה, גם את זה חשפו עוד לפני ההפיכה. הם היו מתנהגים כחילונים לגמרי. מה זה אומר? שאותם אנשי צבא גולניסטים, נשותיהם, אתם יודעים, אתה יודע, יושבים שם בגרים במחנות צבאיים, או שכונות צבאיות, נשותיהן היו הולכות ללא כיסוי ראש, כשהם היו מגיעים לאירועים חברתיים או מזמינים אליהם הביתה, הם היו דואגים לשים בקבוקי אלכוהול גמורים בפח, כדי שיחשבו שהם שתו אלכוהול. בפרעסה הם היו שותים אלכוהול, ובאמת הם שיחקו משחק. כי אני מניחה שהם היו יודעים בשלב מאוד מוקדם שיש שם אנשי דת בתוך הצבא, אז אולי ארדואן לא היה עושה עם זה הרבה, אבל אני חושבת שגורמים בתוך הצבא היו מאוד לא מרוצים מזה, וזה לא קרה. אז פה קצת קשה לדעת, אבל אם הם באמת עשו או לא עשו, זה שאלה שאני אענה עליה בשתי תשובות. אחד, זה תלוי את מי אתה שואל. כי אם אתה שואל היום, אני אומר, עוד פעם, אני עושה הכללה, אבל גורמים באירופה, עיתונאים אירופיים, הם יגידו לך, אמריקאים, כי האמריקאים גם כן תעלו מול ארדואן, אין לך מספיק הוכחות להוכיח שמי שעמד מאחורי ההפיכה הזאת זה בכלל גולן. אתה לא יכול להוכיח, אין לך מספיק הוכחות. ולכן הם גם לא, בין היתר, הם גם לא מסגירים אותו לטורקיה. וגם באירופה, כמו שאמרתי קודם, יש יד מאוד מלטפת כלפי התנועה של גולן. ומצד שני, החלק השני, אז אני אומרת הפעם, זה קשור את מי אתה שואל. תשאל את הטורקים. אני חושבת שהאוכלוסייה הטורקית ברובה באמת מאמינה שמדובר בגולן. ארדואן ישים באופן וכמובן, הוא מטפטף את זה, כמובן הוא מטפטף את זה, ואני חושבת שגם אם אתה רוצה להתבטא אחרת, אתה לא יכול, זה נכון, אבל למרות זאת, אני חושבת שיש איזושהי נטייה להאמין, כי אני חושבת שבטורקיה היו מאוד סקפטים כלפי גולן. גם בשנות השיא שלו, היו סקפטים כלפיו, ועוד יותר, בסוף שנות ה-90, אני רק במאמר מוסגר אגיד שהתגלתה קלטת ששומעים אותו מטיף לאנשיו, לכבוש את כל המשרות הגבוהות בשקט בשקט, לאט לאט בלי שירגישו. גולן עצמו טען שמדובר באיזה פוטומונטאז' או איזה הקלטה מזויפת שמורכבת מחלקים מדברים שהוא אמר. בכל מקרה זה די הוריד את המסך מעל התנועה בטורקיה. אז אני כן אותה לחשוב שיש אולי לא קונסנזוס מלא, אבל יש איזושהי הסכמה שכן מדובר בתנועה של גולן. אבל גם, לא, עדיין, לא כולם, לא הסכמה מלאה, כמובן. והחלק השני של התשובה הוא, מה עומד בפנינו? אז אם אני בודקת את מה שהשלטון הראה, יש הקלטות של וידאו, יש הקלטות קוליות, וידויים, או התוודויות של נחקרים,
כל מיני... זה אבל קשה לסמוך. נכון, אז זה מה שאומרים, אז זה מה שבאמת טוענים. אנשים עוברים מינויים שם וזה... אז זה מה שאומרים, בדיוק, אז זה מה שאמרו, שקשה לסמוך על זה, אבל הם טוענים, הטורקים שיש כאלה שהתוודו מרצון, שהבינו את הטעות שלהם, זה באמת לא זה, אבל יש באמת, יש להם סרטי וידאו, הקלטות שונות שלהם, הם עברו ל... הם היו מדברים הרבה בטלגרם, זאת הייתה תוכנה גולנת עוד לפני שזה נהיה מאוד פופולרי, והם בעצם... הרטו את ההתכתבויות ועלו על הקודים שלהם, אז יש באמת מסמכים מלאים, זה, אגב הרבה מוצג באינטרנט, הם הקימו אחרי ההפיכה אתרים יהודיים להוכחת הקשר של גולן, יש קשרים נסיבתיים, יש את האנשים הללו של גולן שנפגשו איתו והיו באמת מאנשיו, יש איש אחד, מישהו שנעלם, ששימש בתור אימם צבאי, פשוט נעלם לא יודעים איפה הוא, אומרים שהוא הצליח לברוח, זה לא בטוח. בכל מקרה, הממשלה הטורקית השקיעה הרבה בכדי להוכיח שבאמת מדובר בגולן, וכל המסמכים באמת מופיעים, אפשר לראות את זה באינטרנט ואפשר להתרשם אם הם נכונים או לא. אבל זה הנרטיב הטורקי, ואני הייתי גם אומרת, בשביל לחבר את השיחה להתחלה שלה, שהתנועה של גולן היא, בעצם כל המקרה הזה של גולן, זה לא מקרה שעומד בפני עצמו. ולכן אני מדברת על זה, לכן אני חושבת שזה חשוב. ואגב, זה לא נכון רק לטורקיה, זה לא מקרה שחשוב רק לטורקיה. זה מקרה שקודם כל צריך לראות אותו בפרספקטיבה היסטורית. אני לא דיברתי הרבה על ההיסטוריה של התנועה, אבל לכל אורך השנים אנחנו מדברים על מאבק בין דת למדינה, אנחנו מדברים על פרט מול כלל, והתנועה של גולן פשוט מתלבשת היטב על כל אותם נושאים, היא בעצם מבטאת את כל ההתמודדויות והאתגרים שטורקיה עמדה בפניהם או התמודדה איתם לכל אורך השנים. הכל ממש מגולם בנושא הזה, ואני חושבת שאם ניקח את זה שוב מחוץ לטורקיה, אנחנו יכולים למצוא לזה מקבילות גם במקומות אחרים בעולם, אולי גם בארץ. אני מנסה לחשוב, אני לא רוצה לקחת את ש"ס בתור דוגמה, כי ש"ס מפלגה פוליטית, אבל אנחנו יכולים לנסות לחשוב על תנועה דתית מאוד חזקה. בוא נסתכל למשל על חב"ד, אני לא משווה כי יש הבדלים מהותיים, הן באסלאם וביהדות, הן איך אני אגיד, במאפיינים של התנועות, בהיסטוריה שלהן. אני לא משווה את התנועה כתנועה, אבל אני רוצה להשוות את התהליך. תאר לך שתנועה כמו חב"ד, שגם לה יש סניפים בינלאומיים, שגם היא מאוד חזקה בישראל, בעצם מקימה מפלגה פוליטית, גם הם לא מקימים מפלגה, וכמובן לא בהכרח, הם טוענים שהם לא שמעה פוליטיים, תאר לך שהיא מעמידה אלטרנטיבה לשלטון. בסדר, לא אלטרנטיבה חזקה, הנה גם גולנים לא הצליחו, אבל איזושהי אלטרנטיבה, איזשהו כוח אחר, איזושהי מראה משהו אחר. אתה דיברת על הציונות מקודם. אולי זו תנועה שיכולה להוות אלטרנטיבה רעיונית לציונות הדתית? אולי, לא יודעת? לא, אני חושב שאם אנחנו נסתכל על המצב בטורקיה, ועל השינויים שהמדינה עוברת, ואנחנו נסתכל על עצמנו, על המדינה שלנו, אנחנו נראה בהחלט הרבה מאוד דברים דומים. זאת אומרת, בשני מדינות, בוא נגיד ככה, התנועה של אטאטורק, התנועה המהפכנית והציונות, דומים הרבה מאוד. הם רצו להתנער מהעבר הנכשל והחשוך, כמו שיהודים באו מאירופה, רצו לשכוח את הגלות, רצו לשכוח את הדת הגלותית, אפשר להגיד, נכון? גם פה אנחנו ראינו אותם ניסיונות, כמו שאטאטורק פוצץ מסגדים, לפחות יש על זה סיפורים, וגם פה ניסו ככה להתנער, וקיבוצים אולי במפגין לתת משמעות אחרת לחגים שלנו, נכון. לחזור לסוג של מקורות, לתת יותר נאורות, חילוניות, ואנחנו רואים שהמדינה אצלנו מדרדר, אני לא יודע אם אפשר להגיד, תלוי בנקודת ראות, אבל אם אני חוזר לאותם הציונים שהיו פה לפני 100 שנה, ואני עדיין היום אפילו מדבר עם כמה אנשים שהם עדיין חיים איתנו, שהיו באצל, היו בלחי אפילו, היו בצד הימני, והם רואים היום את המדינה, והם בעלם. הם אומרים, כל מה שאנחנו לא רצינו שיהיה פה, בסוף קיים היום בישראל, וכל שנה אנחנו רואים שזה מתחזק. ואותו דבר אנחנו רואים בטורקיה, אנחנו רואים למרות כל הנאורות והמערביות, האסלאם חוזר,
לא יודע אם אפשר להגיד חושך יורד על טורקיה, אבל טורקיה עדיין מדינה די חופשית, צריך להגיד, כן? אני לא הייתי מגזים. כן. יש שם עדיין את הכוח החילוני שהוא מאוד חזק. בוודאי. גם הדתיים שאתה רואה, אתה יודע, זה לא בדיוק, זה דתיים טורקיים, מה שאמרנו. לא, אני אומרת, אפילו הדתיים, אתה יודע, אני מספרת את זה תמיד לסטודנטים שלי, שלפני כמה שנים דיברתי עם איזה בחורה, ואמרה שאיזה כיף, היום מגיע הסוף של החיג'אב שלי, של כיסוי ראש. אז שאלו אותה, מה זאת אומרת מגיע הסוף של החיג'אב? היא אומרת, חתמתי על הסכם עם אחת התנועות הדתיות, שאני מקבלת כסף, כל עוד אני הולכת עם כיסוי ראש. אז אני לא אומרת שכל הדתיים הם כאלה, אבל אני אומרת שלא תמיד מה שנראה לנו מעל פני השטח, זה מה שקורה. תראה, הרישום לבתי הספר הדתיים בטורקיה, לאימאם חטיב, הוא בירידה. זה אחד הדברים שמאוד מדהיגים את ארדואן, כי הוא מדבר הרי על אלטנס, על דור הזהב. הוא חושב שהדור הבא איסלאמי יותר, מוסרי יותר, דתי יותר, אבל בשטח יש פחות הרשמה. אז אני אומרת עוד פעם, התופעה שאנחנו רואים, זה לא בדיוק. אני גם זוכר שהייתי הרבה עם האיראנים בחול, כן, במדינות גם של צנטרל אייזיה שדיברנו. איראנים בחול, אתה רואה שאנשים הם לא דתיים. זאת אומרת, רואים את זה, כן, זה לא... קשה להסתיר את זה. אבל אולי הם כן רוצים לבחור. אולי אנשים כן רוצים לבחור, כי מה שקרה גם פה במדינה, במה שתיארת קודם יפה, וגם מה שקרה בטורקיה, אולי המצב עכשיו, אני מתייחסת בעיקר לענייני דת, פחות לעניינים פוליטיים, פחות אני עוסקת בזה, אולי זאת ריאקציה. זאת אומרת, הרי אנחנו, זאת אומרת, אטאטורק ברפורמות שלו חתך את הדת. עוד פעם, הוא לא היה אנטי-דתי שלא הובן לא נכון, אבל הוא נטרל את הדת מהמעמד שלה, הוא קעקע את הדת מהמעמד שהיה לה. אני הייתי אומר שהוא היה גם אנטי-דתי, הוא אסר לתפילות בצבא, הוא עשה פעולות מאוד פרקטיות להחליש את הדת. להחליש אותה ככוח מכריע, אבל לא להחליש אותה כדת, הוא עצמו נקבר בטקס דתי, הוא היה מתפלל במסגדים, נכון? שכשהוא הגיע למסגד, אז הוא רצה שישירו את ההמנון הלאומי. אז זה דומה מאוד לציונות, גם ציונות שיחקה עם הדת, אבל רק שדת איפה שהיא מתאימה לציונות. נכון, וגם אז, אני לא בטוחה שהמטרה באמת הייתה אנטי-דתית, היא באמת, אני גם חושבת שבארץ, המטרה הייתה באמת אולי לתת משמעות חדשה ומשמעות אחרת. אז לא משנה אבל מה הייתה המטרה, אם היא באמת הייתה חיובית או שלילית להיות אנטי-דתי או לא, לא משנה, משנה התוצאה. התוצאה היא שיש ריאקציה. יש ריאקציה כלפי גורמים שהיו פשוט מחוסלים לגמרי ולא יכלו לדבר. אתה יודע, אורחן פמוק כותב בספרים שלו על בנות שהתאבדו אחרי, בתקופה הקמליסטית, אפילו אחרי זה, שנות ה-50, כשהם, אף אחד לא הכריח אותן להסיר את כיסוי הראש, אבל בגלל שהתפיסה החברתית, הלחץ החברתי, הזהות סביבן הפכה להיות קמליסטית מערבית, הן הרגישו שהן לא יכולות, לא רק הרגישו, זה באמת היה, לא יכולות להתקדם, לא יכולות להגיע למשרות ממשלתיות, והוא מספר על תופעה של התאבדויות, בגלל כיסוי ראש, כי תוציא כיסוי ראש מאישה דתית היום פה בארץ, או בכלל, מכל אישה דתית בעולם, זה משהו מאוד בעייתי. אז אני אומרת, הדת, התהליכים של אין של הקמליזם, ואולי כמו שאתה אומר של הציונות, היו כל כך חדים, כל כך חזקים, שהם יצרו איזושהי ריאקציה. אני חושבת שאפשר לראות את זה בארץ, גם בפן התרבותי, אם ניקח את זה רגע אלינו. הרי אמרו, כמו שאמרו בטורקיה, והתנדש טורק צ'קונוש, בארץ אמרו, ישראלי דבר עברית, או עברי דבר עברית, ובעצם נטרלו את השפות, בעיקר גם את היידיש, ובעיקר את השפות של יוצאי עדות המזרח. אתה יודע, אי אפשר היה לשמוע שירים, ותראה איזה תחייה יש לזה עכשיו. פיוטים ומוזיקה מזרחית, לא רק הפופ המזרחי, גם מוזיקה מזרחית אותנטית, פתאום זה בפריחה. מזרחית חזרה למיינסטרים. בוודאי, היא קיבלה לראשונה בהיסטוריה של המדינה את האפשרות להיות מיינסטרים, זה לא היה, אותו דבר בטורקיה. אתה היית איש דתי, אתה היית בצד. שוב, אני מספרת עוד פעם איזה, עוד פעם דוגמה, שאני גם חולקת עם סטודנטים, יש לי איזה חבר טורקי שהוא... משכיל חילוני, ויום אחד הלכנו בשדרות אסתיקלל, שזה השדרות המרכזיות של טורקיה, השדרות כמו פעם שהדיזינגוף פה בארץ, מאוד,
לא יודעת אם יוקרתי, אבל שדרות של קניות ותוסס חיי לילה, זה רובע של חיי לילה וכו'. ופתאום עבר מולנו איש דת עם בגד, בגד מסורתי, שאגב גם זה היה מחוץ לחוק בתקופה הקבליסטית, ועד אני חושבת אולי עד ארדואן, שהם סוף סוף יכלו להתבטא. ואז הוא אמר לי, למה הוא עובר פה? מה עושה פה האיש הזה? ואני אומרת לו, מה זאת אומרת? הוא הולך פה? מה, אין לו זכות ללכת כמוך? הוא אמר לי, תדעי לך, שעד ארדואן, האנשים האלה לא הסתובבו במקומות שלנו. זה מקום מרכזי, זה מקום חילוני, אלה, הם לא צריכים להגיע לפה, זה לא המקום שלהם. אז אתה מבין את התפיסה, את התפיסה בשטח שהייתה, שלא, איך אני אגיד את זה, לא חיבקה את הדת בלשון המתה. ואז אתה רואה את התופעה של עכשיו, אתה מבין שיש כאן איזושהי ריאקציה, גם בארץ וגם בטורקיה, ואז אתה אומר שיכול להיות זה שלא הדת יותר חזקה מהתהליכים, לא יותר חזקה מהמערביות ולא יותר חזקה מהדמוקרטיה וגם פה בארץ אולי לא יותר חזקה מהציונות, אני לא בהכרח טוענת את זה, אבל החופש לאפשר לאנשים לבחור הוא החזק. לבחור את הרמה הדתית שלהם, עד כמה הם רוצים להיות דתי, אתה דיברת קודם על מסורתיים, אנחנו לא מגדירים היום אנשים דתיים, אתה מגדיר את עצמך, אף אחד לא יכול להחליט מי דתי יותר ומי דתי פחות, לפחות בשיח היום, כי יש לך את היכולת לבחור עד כמה אתה דתי, לאיזה דת אתה רוצה להשתייך, אתה יכול לשנות את הדת שלך יותר בקלות, ואולי זה מה שאנשים רוצים, ואולי זה מה שמשותף, הן לתהליך שעברה החברה הטורקית, והן לתהליך שעוברת החברה הישראלית, בכל התחומים, בתרבותי, בדתי, אולי גם בפוליטי, כשאתה חוסם, או שאתה מדכא, את הדת וכל דבר אחר, תרבות מסוימת, זה אחר כך פורץ. ואני מאמינה שבסופו של דבר זה יתאזן. זאת הריאקציה. ובסופו של דבר הדברים יתאזנו, וכן יגיעו לאיזושהי השלמה. בכל הבחינות, את חושבת שגם בארץ, גם בטורקיה, אולי אני סתם אופטימית, אבל אני מאמינה שלתופעות אנושיות, שמשויכות גם לחברות אנושיות, ואני מאמינה שבסופו של דבר זה יקרה. ואני דווקא שמחה שזה קורה. גם בארץ וגם בטורקיה, אני שמחה שאנשים דתיים כבר לא, אני זוכרת שהייתי באחת האוניברסיטאות בתחילת שנות 2000, וראיתי בחורה עם כיסוי ראש ונחרדתי מזה, כי אמרתי איך זה יכול להיות, איך... ואז הם אמרו, זאת אוניברסיטה יותר סבלנית, נחרדתי לא בגללי, אלא בגלל שזה לא היה מקובל בטורקיה, זאת אומרת, הייתי בשוק איך אפשרו את זה, אז תאר לעצמך מה האנשים הדתיים הללו עברו לאורך השנים, או המזרחים, או הדתיים פה בארץ, ואתה תראה שיש כאן עכשיו איזושהי צמיחה אחרת, איזשהו מענה לדיכוי, ושאנחנו כבני אדם רוצים שפשוט יאפשרו לנו לבחור, ואני חושבת שזאת זאת המסקנה הסופית של כל התהליך הזה. יכול להיות נמצא? רבות שאני חושב עדיין, אם אנחנו חוזרים לתקופה, אני לא יודע, נקרא לה חשוכה, למרות שאולי זו מילה לא לגמרי נכונה, כן? כי הסבים, הסבתות שלנו, אני לא יודע אם הם היו חשוכים, אנשים חשוכים, אבל עוד פעם אני חושב שעדיין הריאקציה היא חזרה לחברה חשוכה, וכשבו לא נסתיר דברים, גם בסופו של דבר העולם הדתי הוא לא אדם חופשי, לא אדם, העולם הדתי הוא לא עולם עם ערכים חופשיים, וברגע שהדת תשתלט, לא משנה איפה, בטורקיה או בישראל, בסוף לא יישאר מקום לחופש. כי החופש הזה, הדת רוצה חופש, כל עוד זה משרת אותה. ברור שבסיסה היא מתנגדת לזה. אבל את יודעת מה, בוא נשאיר את השאלה הפילוסופית הזאת, אני חושב שהיא מעבר לשיחה שלנו, אבל אני רוצה, לפני שאנחנו נסיים, לשאול אותך עוד משהו. אנחנו היינו עדים עכשיו, כשאנחנו עכשיו מקליטים את השיחה, הסתיימה מלחמה בין אזרבייג'אן לארמניה, אזרבייג'אן הם סוג של, אפשר להגיד, סוג של טורקים, כמו שאומר ארדוגן, יש לנו עם אחד, יש לנו שתי מדינות. בהחלט. זאת הסיסמה של ארדוגן. נכון מאוד. ובאזרבייג'אן אנחנו ראינו דברים מדהימים פתאום, אחרי כל האיבה שיש בין טורקיה לבין ישראל, כן, באופן גלוי, ארדוגן מטיל עלבונות בנתניהו, אנחנו מחזירים, כן, היחסים בינינו היום הם לא טובים. זה לא סוד. בוודאי. פתאום אנחנו רואים מלחמה באזרבייג'אן, אנחנו רואים נשק ישראלי הכי מתקדם, חלקו מופעל בידי טורקים כנראה, אנחנו רואים את המערכות של אלביט לניהול שדה הקרב, ומי שמנצח על זה הוא גנרל טורקי, שזה מדהים, אנחנו רואים טילים הכי מתקדמים ישראלים שם ליד חיילים טורקיים,
אנחנו רואים הזרם, המשרד ההגנה הזרם מפיץ כל הזמן תמונות שצולמו מטילים ישראלים, כן, שהם טסים והם לבד בוחרים את המטרות, אנחנו רואים את הפגיעות והזרם מתגאים ואומרים תראו איזה נשק ישראלי יש לנו מתקדם, ואנחנו רואים בבקו אנשים רוקדים עם דגלי טורקיה ודגלי ישראל ביחד. מה את אומרת על כל זה? זאת אומרת, איך אנחנו צריכים בכלל להבין מה קורה פה? זה מצחיק אותי שאתה שואל את זה, כי אתה העברת מקודם מסר פסימי, ועכשיו אתה מעביר איזשהו מסר אופטימי. זה דברים שאני רואה. אז אתה רואה, אז הנה. לא יכול להתעלם. אז הנה, אבל הנה, תראה, יש אופטימיות, יש סיבה לאופטימיות, תמיד יש סיבה לאופטימיות. כן, תראה, אני אסביר את זה, כי כמו שאמרת קודם, ארדואן, בכלל הטורקים, זה לא המצאה שלו, תמיד טוענים שהזרים הם האחים שלהם, שתי מדינות לעם אחד, הם הגיעו ביחד מצפון סין, מערב סין, הגיעו ביחד מהערבות המונגוליות וכולי, הגיעו ביחד בתור שבטים טורקיים. הם דוברים אותה שפה למעשה גם. כן, זה שפה אחות של... ניב שונה שאפשר להגיד. נמלי שזה מוקרא, כן, אני... אני ראיתי הזרים. אם היא שפה אלטאית, אז שפה אחות. אני ראיתי הרבה הזרים מדברים בטורקיה, בלי שום בעיה. לא, אבל זה הזרית מקולקלת, זה טורקית מקולקלת. טורקית מכאן, זה ניב של טורקית. מקולקלת, זה לא בדיוק, הם הולכים לטורקיה בשביל ללמוד טורקי, נכונה. אז נכון, ויש קשר באמת הדוק, אמרתי עוד מהימים ההיסטוריים, כשהם הגיעו ביחד בנדידת השבטים לאסיה הקטנה, ולכן הקשר עם הזרים, מעבר לעניינים הפוליטיים האסטרטגיים, הוא מאוד מאוד חשוב לטורקים. והם באמת יוצאים מגדרה בשביל להגן עליהם, וזה לא דבר חדש. אבל איפה זה עוד נכנס? לאימות בין הטורקים לבין הארמנים, ובין הנושא של רצח העם הארמנים, שהטורקים מכנים טבח, ושאר העולם, רוב העולם קורא לזה רצח עם. וזה מתלבש היטב, כיוון שנגורנו קרבח, זה הרי הזרים והארמנים. אנחנו שותקים. ואנחנו שותקים, וזה סיפור בפני עצמו, צריך פעם לעשות הרצאה גם לנושא הארמני. אני יכולה להגיד לך מהזווית האחרת, שבדיוק השבוע התארכה בקורס שלי, אישה ארמנית שחיה בטורקיה, יש לי קורס שעוסק במיעוטים בטורקיה, ונתנה לנו דיווח first hand, מה שקורה בשטח. והם חיים בפחד נוראי, עד כדי כך שהיא טענה ש... אם המצב יימשך, הם יצטרכו לעזוב את טורקיה, הארמנים. היא נוענת שגם כך, הארמנים שעבדו בטורקיה, שבאו מארמניה, בדרך כלל עוסקים במשק בית ומקצועות הסיעוד של קשישים וכו', חזרו חזרה, ממש, ממטוסים שלמים חזרה לארמניה. כמובן, עכשיו עצמה, מצב היה נפיץ, זה ברור. בדיוק, או... אז זה מה שאני צריך להגיד, גם ארמניה החזירה את שגריר שלה מישראל. נכון, זה כבר קשור לישראל. ואני אומרת, לטורקים זה מתחבר היטב, גם מהכיוון של הזרים, והקשר להזרים, וגם בגלל האימות עם הארמנים. ולכן זה מתחבר היטב. מדינת ישראל יש לה אינטרס, יש לה קשר קרוב לאזרבייג'אן, הרבה פחות לארמניה. אנחנו יודעים, בדיוק אמרת קודם שהייתה את השיחה עם השגריר והחזירו וכולי, שגריר חדש, אז האינטרסים פה פשוט הפכו להיות משותפים בין טורקיה לבין ישראל. אני לא מאמינה שישראל עושה את זה בשביל טורקיה או בשביל להתקדם, להתקרב. אנחנו עושים את זה בשביל אזרבייג'אן. האינטרסים שלנו מול אזרבייג'אן, שהיא באמת מדינה ידידה וחשובה גם אסטרטגית לישראל, זה פשוט... יצא שזה גם משרת את האינטרסים של טורקיה, וככה אתה באמת רואה את האזרים שאולי אולי, אולי זה יהווה גשר לפתרון הסכסוך בין ישראל לטורקיה. כי פתאום שתי מדינות שתמכו באזרבייג'אן, נכון? ושלחו משלוחים דחופים צבאיים, היו טורקיה וישראל. ושישראל זכתה לביקורת נוקבת על הסיוע הזה. סיוע הזה, כן. לכן הוחזר השגריר הארמני. כן, לא רק בארמניה, גם צרפת. אנחנו ראינו מטוסים ביום כיפור האחרון, נחתו בעובדה מטוסים, זה פורסם בתקשורת העולמית. כן. יש את רישומי הטיסות, כן, של ה... מטוסי תבולה, הזרים נכון, שפשוט נכון, בגשר נכון, אווירי נחתו פה באותה. נכון, נכון. כן, דברים המדהימים, כאילו, נכון. ואני אחר כך ראיתי גם, אני מאוד עקבתי אחרי הסכסוך הזה, וראיתי את התמונות האלה, והיום אנחנו יודעים שכל המבצע הזה נועל חלקו על ידי הטורקים, ממש קצינים טורקיים, ובהחלט זה מלווה לראות קצינים טורקיים. קצינים בכירים טורקיים משתמשים במערכות ישראליות. גם לא היו פה שנים. במערכות ישראליות הם משתמשים. כן,
כן. בהחלט. כן, אירוע. רק... חציכת אירוע. כן, זה חשוב. רק נקווה שוב שהפחד שלנו הרי של ישראל תמיד היה, כשהדרדרו היחסים, שהמידע לא יזלוג לאיראן, ביחסי טורקיה-איראן, או שטורקיה תשתמש בזה נגד הקורדים, או נגד ידידות אחרות של ישראל, או אפילו נגדנו, באמצעות חמאס וכו'. זה היה באמת הפחד. אני מקווה שהצליחו לפתור לפחות העניין הזה, לפחות בנושא של, של אזרבייג'אן. והנה, אתה רואה, גם אתה יכול לצאת אופטימי מהשיתוף פעולה הזה. עם ארדואן קשה לדעת, אבל לפחות נקודת אור אחת כבר יש לנו. טוב, בוא ככה באופטימיות נסיים את השיחה. אפרת, תודה. דוקטור אפרת אביב, תודה רבה לך. תודה לך. מאוד נהניתי מהשיחה, מקווה לעוד כמה שיחות שתסדרי לנו את הראש בנושא טורקיה ומזרח התיכון. בשמחה. תודה רבה לך. חודש טוב.